How do you feel about Israelis who have moved to other countries instead of staying in Israel to continue to build a strong Jewish nation? תשמע, שאלה קצת כבדה האמת, אני חושב שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, מה שהוא מרגיש שנכון. אוקיי. אני חושב שבזמנים הקשים כדאי להישאר במדינה ולתמוך במדינה ובישראלים, וזהו. איך אתם מרגישים לגבי ישראלים שהם עברו למדינות אחרות במקום לחיות בארץ? שעשו מה שטוב להם, בעיה שלהם, מי שבוחר לא לגור במדינה שלנו, בעיה שלו, מה אני יכול לשפוט? לא, אבל הם לא פה לבנות את המדינה. מפריע לך? לא. אוקיי. לך? אני לא רוצה... טוב, אין בעיה. איך את מרגישה כלפי ישראלים שעברו למדינות אחרות במקום להישאר פה לבנות את המדינה? יש לי חברה כזאת. אוקיי. את כועסת כאילו אם אנשים עוזבים? אני חושבת שצריך להישאר במדינה. צריך לפתח את המדינה וצריך להישאר פה. זה חלוציות. איך אני מרגישה? אני לא הייתי עושה את זה. לא? לא. אפילו לשנתיים רילוקיישן? לא, אבל אין לי דעה לגבי זה. מניחה שזה גם התפתחות שלהם. מה אתה חושב על ישראלים שעברו למדינה אחרת במקום להישאר בישראל, לבנות את המדינה? כל אחד יעשה מה טוב לו, איפה שטוב לו. תשמע, אנחנו מדינה שבתקופה האחרונה אני לא מתפלא אם אנשים בורחים קצת. הם יחזרו, אין להם ברירה. אתה מכיר אנשים שעזבו? אני מכיר כמה, כן, שנסעו לארצות הברית. חבר'ה צעירים אבל. אוקיי, צעירים. שהעתיד שלהם הם לא מצאו פה כלום. אוקיי. וכמה מהם חוזרים? אני מקווה שכמה שיותר. אני לא יודע. אבל אתה לא יודע. לא, ממש לא. איך אתה מרגיש שישראלים שעזבו את המדינה, ירדו וכאילו הלכו לגור במדינה אחרת? איך אני מרגיש לגביהם? כן. א', אני יליד של כאילו הארץ, אבל ההורים שלי באו מצרפת. יש לי עדיין משפחה בצרפת, חלקם היו וחזרו. זה בסדר גמור, אני לא חושב שצריך בכוח, בסוף אנשים צריכים למצוא את המקום שלהם. נגיד שילדים שלך יגדלו, אומרים אנחנו עוברים לצרפת, אמריקה. בסוף אני אחנך את הילדים שלי לגישה ציונית וחיבור לארץ, אבל זה משהו שצריך לבוא מתוכך, זה לא משהו שאפשר להביא בכפייה. אדם שגר פה רק כי הוא חייב, אז לא עשינו בזה כלום. צריך לאהוב את הארץ, להיות מחובר אליה עם כל הקשיים ועם כל האתגרים. מי שפחות מצא את עצמו, בסדר, בסוף גם אולי הם יחזרו, הכל טוב. איך אתה מרגיש לגבי ישראלים שעברו למדינות אחרות במקום לבנות את ישראל? אני חושב שיש תקופה מאתגרת בישראל, ואנשים בוחרים, עושים בחירות שמתאימות לעתיד שלהם, לעתיד של המשפחה שלהם, ואני יכול להבין אותם. אוקיי. להתחשב בסיטואציה. אוקיי, עכשיו? אוקיי. לפני 7 לאוקטובר? אותו דבר, או עכשיו זה יותר... אני חושב שעכשיו זה... אתה שואל מבחינת תחושה שלי או מבחינת... תחושה שלך. שלי? דעה שלך. אני לא חושב שזה, אני חושב שגם לפני זה. אני באופן כללי מאמין שאנשים צריכים לעשות מה שטוב להם ומה שמתאים להם. מי שמרגיש שזה לא המקום הנכון בשבילו. אתה חושב שזה המקום הנכון לך? כן. נשארת. מה? אתה עדיין פה. נכון. נכון. כמה דורות אתה בארץ? כמה דורות? אני דור שלישי. How do you feel about Israelis who move to other countries instead of staying in Israel and continuing to build a strong Jewish nation? I think that I understand them in one point because I wanted... אפשר בעברית? כן, אפשר. תודה. באיזושהי נקודה אחרי המלחמה גם אני הרגשתי שאני רוצה לעזוב. ומצד שני גם הרגשתי זה מה שרוצים בעצם בסופו של דבר, שלא נתאחד. ואז אמרתי, אני לא אעשה את זה, אני אשאר פה. בסופו של יום, כי זאת הבחירה הנכונה בעיניי, למרות שמאוד מפחיד ברגעים מסוימים, אבל... Do you judge people who decide I'm going to leave? No. I understand them and I think that it's very natural נטייה. וזהו. Thank you. You're welcome. איך את מרגישה כלפי ישראלים שעברו למדינות אחרות במקום להישאר בישראל ולבנות את המדינה?
אני יכולה להבין אותם, ואני גם יכולה להבין את הצד השני. בסופו של דבר זה נראה לי החלטה של כל אחד מה לעשות כאילו עם החיים שלו, ואם הוא חושב, כי יש גם כאלה שחושבים שמסוכן פה, וילדים להסביר להם את כל המצב הביטחוני של הטילים וזה, אז אני לא חושבת שזה כל כך פשוט מצד אחד. מצד שני זה המדינה ואין לנו מקום אחר. אז זה מאוד קשה להחליט בין לבין. אני חושבת שפשוט כל אחד יעשה מה שטוב לו. אוקיי, מה את רוצה לעשות? אני? או לעזוב? זה תלוי מאוד. כי מצד אחד אני כן הייתי רוצה לנסות לעבור, אבל יש כל כך הרבה שנאה בחוץ שאני חושבת שזה המקום היחיד שיהיה לנו בטוח.